זה הרב, זהו, ברוך השם, זכי רבים גדול. בגלל מה שיש עם החיידק הזה, עם הקורונה. עכשיו, מגיעים אליו הרבה אנשים לשמוע את התירה, ובימים האחרונים, בגלל שיש את המגפה הזאת, את הקורונה, שמגיע מכל העולם, וגם פה נדבקו מזה כמה, אז אנשים חוששים לבוא לשמוע שיעור תירה. הוא שואל האם יש להם מה לחשוש לבוא לשמוע שיעור תירה, או אין להם מה לחשוש. אין מה לחשוש. ויהיה להם לזכות זה בריאות וסייעתא דשמיא. זה כל השיעורים הרב של כל... אז הוא מבקש ברוכה לכל השיעורים שלו, שיהיה להם מצלוקה וסייעתא דשמיא. אמן.